המודל הפיני לחינוך מנוגד לכאורה לרוב המודלים מודרניים של חינוך שנהוגים בעולם המערבי. בארצות הברית, בקנדה, בבריטניה הולכות הרבה מערכות חינוך לכיוון של בית ספר קטן, כמו איזה מין מפעל קטן ואוטונומי שמודד הכל, שמתוגמל על פי הישגיו. הפינים הלכו בכלל לכיוון אחר. האם זה כיוון שמתאים רק למטורפים שחיים חצי שנה בחושך, או שהוא מתאים לכולנו? מיקי רוזנטל והצלם דודו בוקר, נסו לבדוק. מערכת החינוך הישראלית מדשדשת. בהשוואה למדינות המפותחות, אנחנו בחלק התחתון של הטבלה. מדינות כמו סינגפור וקוריאה נמצאות בצמרת בזכות חינוך נוקשה ועתיר שעות לימוד. אבל את הטבלה מובילה דווקא מדינה שמאמינה בהפך הגמור. הרחקנו לפינלנד כדי להבין למה אצלם זה מצליח, והאם אפשר ללמוד משהו מהם. במידה רבה פינלנד היא תעלומה. התלמידים בבתי הספר שלה זוכים להכי פחות שעות לימוד בעולם המערבי. על בחינות, בקושי שומעים, בשיעורי בית, מה זה בכלל? ובכל זאת, פינלנד היא מערכת החינוך המובילה בעולם. איך זה יכול להיות? וחצי בבוקר, עוד אינו, נו. שלוש כבר חושך, לא יודעת שם החיים. אוי, לא, אוי, לא. אוי, אוי. משפחת ואסריה מתכוננת ליום חדש. אב תואמו הוא רופא. לנה היא אחות שנמצאת בחופשת לידה כבר כמה שנים. בפינלנד זה אפשרי. הם מתגוררים בבית פרברים טיפוסי בעיר אספו, לא רחוק מהלסינקי הבירה. בכל בוקר עולה האב על אוטובוס בדרך למרפאה. את המכונית הוא מותיר לרעייתו. הזוג מגדל 5 ילדים. 3 מהם נמצאים במערכת החינוך, מה שאפשר לנו להציץ באמצעותם לחינוך הפיני בכל שלבה. יוהו בן ה4 הולך פעמיים בשבוע למה שמכונה קבוצת משחקים. משהו כמו גן חובה, ותכף נפרט. חנה בת ה7 התחילה השנה ללמוד בבית הספר היסודי. בהצלחה. וילהמי בן 17 לומד בתיכון מקצועי. בשמונה וחצי יוצאת חנה לבית הספר, מרחק 0.5 שעה הליכה. חנה! אמא לא מסיעה אותה בג'יפ, מה שמותיר לנו זמן למספר עובדות על החינוך הפיני. לימודי החובה מתחילים פה רק בגיל 7. בשנים הראשונות בבית הספר היסודי לומדים רק 4-5 שעות ביום. בישראל מתחילים ללמוד בגיל 6 ולומדים כ-20% יותר. ילד פיני ילמד מספר שנים רב עם אותו מורה. ההיכרות הקרובה של המורה עם כל אחד מסייעת מאוד לתלמידים. בישראל נדיר שהמורה ילווה תלמיד מעבר לשנתיים. על פי שורה של מדדים בינלאומיים, מערכת החינוך של פינלנד מדורגת במקום הראשון בעולם. מאז החלו מבחני פיזה הבינלאומיים בשנת 2000, פינלנד מובילה בכל התחומים. התלמידים הפינים ניצבים במקום הראשון במתמטיקה, במדעים ובקריאה. ישראל ממוקמת במתמטיקה במקום ה-41, במדעים במקום ה-41, ובאוריינות קריאה במקום ה-36. ברוכים הבאים לבית הספר הפיני. כל מה שתראו כאן שונה לגמרי ממה שהכרתם, ממה שחוויתם. בית הספר של חנה קטן ואינטימי. לומדים בו 300 תלמידים. השיעור הראשון בכניסה לבית הספר הוא להירגע. להוריד נעליים כשאתה מגיע, להרגיש טוב. השיעור עצמו מתחיל בחימום קל. זה משפר את אווירת הלימוד ואת ההישגים. נדמה לכם שמדובר פה רק בגחמה מקומית או בעניין אקראי, טעיתם.
פינלנד משקיעה הון תועפות במחקר בחינוך ובפיתוח שיטות למידה. יש בידיה בסיס פדגוגי ומחקרים מהגדולים בעולם. Nowadays we believe that every teacher should be a researcher. They reflect and they think about their work. They stop once in a while, they look ahead, they look behind them and then they reflect on should they maybe change what they're doing. Avata paketti, avaa silmät. Suorista kädet. Avaa paketti, heiluta sormia. Nosta. עם חנה בכיתה לומדים 52 תלמידים. אבל בעצם, טרם יצא לה ללמוד עם כולם יחד. בכיתה ההמונית הזו יש שלוש מורות, כך שבפועל, ברוב השיעורים היחס הוא כ-15 תלמידים למורה. הכיתה מחולקת כל שיעור מחדש לפי מקצועות, ידע וצרכים. מחקרים מלמדים שבכיתות הראשונות תשומת הלב האישית של המורה מועילה מאוד לתלמידים. בגיל מאוחר יותר גודל הכיתות לא משפיע על ההישגים. זה לא הדבר המרכזי, אבל מאוד ראוי לשים אליו לב. האווירה בבית הספר בפינלנד. רגוע, שקט. מתחילים ב-9, ב-10 כבר, כולם בהפסקה. ותלמיד פיני צריך להיות שעתיים כל יום בחוץ, כדי שאם הוא נכנס ללימודים, יוכל להיות מרוכז. זה הרעיון. הנה הבעיה. איך לייצר בדור הצעיר היום מוטיבציה ללמוד. הרי העולם בחוץ אטרקטיבי הרבה יותר. חוקרים פינים מצאו שככל שהתלמידים נמצאים יותר בבית הספר מהדגם הישן, הנוקשה, כך הם הופכים סקרנים פחות. אז הנה התשובה הפינית, תפיסה חדשה של בית הספר. Life is very informal here. So in schools also the relationship between the teachers and students is rather informal. When I was in school in the beginning of 70s, my first teacher, he was very angry. I was afraid. So I want that my teachers, they are normal, friendly people. הילדים האלה, שמתחילים עכשיו את מערכת החינוך, יסיימו אוניברסיטה בשנת 2030. מה יהיה ב-2030? אף אחד לא יודע, אף אחד גם לא יכול לנחש מה יהיה בעוד 5 שנים. אז מה מלמדים אותם בתנאים כאלה של אי-ודאות? ספרות, מתמטיקה, פיזיקה? הרי רובם יעסקו במקצועות שעוד לא הומצאו בכלל. אז המערכת החינית החליטה רק על דבר אחד, ללמד אותם ולתת להם כלים ללמוד, לחשוב, להיות יצירתיים ולהיות ספקנים. נניח אני חולה על לגו, אני תאמין לי, אם היה אצלי בתיכון לגו, אולי לא הייתי נהיה עיתונאי, אולי הייתי נהיה לי מקצוע רציני. You build this? Impressing, what does it do? Show me. אנחנו נמצאים עכשיו בכיתה של רובוטיקה. התלמידים מקבלים משימות באינטרנט, על הלוח וזה, ועושים אותם לבד. והרעיון הוא שתוכל לפתח כישורים, שתגיע לחיים בבעיה, תדע להתמודד איתם, ולא לשנן חומר ולזרוק אותם. הילדים האלה הם בני 10. לא מדובר בגאונים, בכיתת הטכנולוגיה היא לא עניין מיוחד או יוצא דופן. היא שגרת בית הספר. כל תלמיד יקבל כאן כלים לעולם. כיצד לקרוא ולהבין הוראות הפעלה של מכשיר חשמלי, או איך להתחיל להתמודד בעצמך עם משימה שיטיל עליך הבוס בעבודה. We want to be an innovative school, actually. We want that this school is a place where the children can make innovations. For every children comes to school, of course, we give them basic skills. They have to learn to read and write, of course. But after that, where they use this information? We teach the kids how they can use computers. How do you solve problems? You need also social skills. When you go to work, for example, you need these social skills. יש פה עבודת צוות. למשל חברה כמו מייקרוסופט. אין להם ישיבה במקום אחד. יש אחד בישראל, אחד באנגליה, אחד בארצות הברית ואחד בערב הסעודית, והם ביחד טים, צוות, שמתכנן משהו. ואתה צריך היום לעבוד בעולם החדש בצוות.
מה שאנחנו רואים עכשיו זה שיעור. תלמידים מלמדים תלמידים אחרים. במקרה הזה זה שיעור מחשבים. ילד אחד מלמד אחר פאורפוינט, השני עריכת תמונות, השלישי עריכת סרטים, וזה תוכנה שאני בכלל לא יודע מהי. והאמת שזה גם לא חשוב, כי מדובר בתחומים שלמים שבהם תלמידים מעבירים לתלמידים אחרים. ואיפה המורה? נכון, הלימוד הזה של תלמידים עומד בעצם רעיון אחד או שניים פשוטים מאוד. שהתלמידים לא יהיו בטטות שישבו מול המורה, יקשיבו שעות, ישתעממו, אלא יהיו פעילים. וכך אתה הופך אותם לפעילים, מגייס אותם לטובת בית הספר, ואתה עושה בעצם משהו הרבה יותר חשוב. אתה הופך אותם לאחראים על ההוראה, ואחר כך לאזרחים טובים שאחראים גם על הקהילה שלהם. מי תלו לתמיד הם פיקומצה לטבעת? Nyt me ei tiedetä sitä. Nyt teidän pitää miettiä ja ajatella, että mikä se voisi olla se juttu. Mitä sille tapahtuu? Heittäkää villi arvaus. ברור שחדשנות אינה חומר לימוד. והתמקדות ברכישת כישורי חיים לא יכולים לבוא במקום שיעורים בהבנת הנקרא, בכתיבה ובמתמטיקה. השוויתי מערכת שעות של תלמידי כיתה ד' בישראל ובפינלנד. שני בתי הספר שבחרתי הם טובים וסימנו יעד משותף, להיות בעלי אוריינטציה מדעית חדשנית. התלמידים בבית הספר פיכמן בחיפה לומדים את אותם מקצועות כמו בהלסינקי, שפה, חשבון, שפה זרה ומדעים. אבל התלמיד הישראלי נוספים גם שיעורים בתנ"ך ובמולדת, והוא ילמד 32 שעות בשבוע, בפינלנד רק 25 שעות. אם התלמידים בישראל ובפינלנד לומדים פחות או יותר את אותם מקצועות, כנראה איך לומדים עושה את ההבדל. אנחנו עקבנו אחרי שיעור בחשבון בכיתה של חנה. הוא הקדיש המחצית מהשיעור להסבר לתלמיד הבודד, לוודא שהוא מבין, כמו שהוא פרטי. בזמן הזה, יתר התלמידים עבדו בעצמם. המורה בישראל מדבר 85% מזמן השיעור. בפינלנד, רק מחצית מזמן השיעור מוקדש להוראה פרונטלית. מחקרים מוכיחים שלימוד פעיל של התלמידים הרבה יותר אפקטיבי. ראוי לזרוק את הכדור לתלמידים, שהם ידברו, שהם יעשו. בכל מקרה, בפינלנד לומדים הרבה פחות, פחות שעות ופחות מקצועות. ההיגיון מאחורי התפיסה הזו פשוט. כל המוסיף גורע. בואו נתמקד במה שחשוב, בעיקר במיומנויות קריאה, כדי שנוכל לשלוף את המידע באופן מהיר, ויכולות חשיבה שאותן ניתן לרכוש בלימודי המדעים והמתמטיקה. אבל את אלה נלמד הכי טוב. We try to provide the children with a broad-based education, learning to learn. You take charge of your own learning. We believe in entrepreneurship, which means in a broad sense that taking responsibility of whatever you do. Homeworks depends on how did she manage at school. If she was a little bit tired there and she didn't do so bravely, then she can finish it at home. But or sometimes, like in the beginning in autumn, the teacher said that if kids are too tired at school and too tired at home, it's not necessary. We can find them later, like okay. In November. No pressing. No pressing at all. לא מדובר במעשה קסמים או לוליינות. את רוב התרגול העצמי יעשה התלמיד הפיני בכיתה. שיעורים בבית כמעט ואין. הרעיון הפדגוגי הוא שנתינת אמון בתלמיד יוביל אותו לקחת אחריות על הצלחתו. They start to trust themselves, I mean kids, yeah. And they have a very good relationship with teachers as well. כשאת הסולטן יושב רגע, נתני לפזר פטרוזיליה, שלא יגידו, הנה הישראלי. שמעון ומריה התגוררו שנים רבות בישראל, ולפני מספר שנים עברו לפינלנד. את ההבדל הם חשו על ילדיהם. אז מה, אתה מסביר למה לעשות? מה הסביר? עושים להם שיעורים כאלה ודוגמאות איך לעשות את השיעורי בית ולעבוד למבחנים, איך לומדים למבחנים ואיך מחפשים ידע
אינטרנט ודברים כאלה, לומדים שם הרבה יותר ממה שאני זוכר בארץ. אני חושב שסומכים, בוטחים בתלמיד. נותנים לו ביטחון שאנחנו סומכים עליך, שאתה תלמד בלי שיעורים. מה זאת אומרת? לא בודקים לך אף פעם שיעורים? זה מה שזה אומר? לא, לי אף פעם לא בדקו שיעורים. אני לא זוכר שבדקו לי אי פעם שיעורים. שאלו, עשית שיעורים? אז אתה אומר כן. ואף פעם לא בדקו... אף פעם לא באמת תראה. אוקיי. אז זה אמון, ואז מה? מה זה עושה לך כתלמיד האמון הזה? אני מרגיש אחריות להיות כן אליו, כמו שהוא מאמין בי. אני רוצה להיות נאמן אליו גם. בדקתם בארץ שיעורים? כל הזמן. כל הזמן. ופה? לא כל כך. לא. למה? מה, זה אותם ילדים, מה ההבדל? הורים סומכים על המערכת. הם סומכים על שזה הכל מטופל כמו שזה באמת מטופל. We don't have tests at all. The biggest thing in our school is the trust nest. Everybody have to trust each other. יש שיטות אחרות לוודא שתלמיד הבין את החומר הנלמד. מיד נגיע לכך. בחינות לדעת הפינים זו שיטת הערכה גרועה, מפני שהתלמיד לומד כדי להצליח בבחינה ולא כדי לדעת ולהבין. תראו מה המרוץ אחר הציונים עשה לחינוך הישראלי. הוא לא משועבד להצלחה בבחינות במקום ללימוד עצמו. You learn something if you want to learn something. But if you don't want to learn this, do you learn? I think so you don't learn it. We have to find out the way how you find out this idea that I want to learn this thing now. נדמה לי שמה שאפשר ללמוד בפינלנד זה שפחות זה בעצם יותר. פחות הכתבות מלמעלה, פחות שיעורים, פחות בחינות, פחות שעות לימוד. אבל מה שהכי חשוב זה האמון. אמון של המורים במורים, של המורים בתלמידים, של המנהלים במורים ושל כולנו במערכת הזאת. בלי אמון זה לא יעבוד. בבית הספר הם כמעט לא נבחנים, ובכל זאת, במבחנים הבינלאומיים הפינים מצליחים מאוד. We happen to be successful because we have been teaching our kids in the same way as they are tested, analyzing facts behind different phenomena, being able to produce different types of problems and seek answers to them, not answering questions that only have one right answer. But then you also have to remember that if our kids were tested on different things, the results might be totally different. אז מה באמת בודקים מבחני פיזה? הנערכים פעם בשלוש שנים לגילאי 15. מבחנים מעריכים את רמת הידע, אבל חשוב מכך, הם בוחנים את יכולתו של התלמיד ליישם את מה שלמד בבית הספר בחיי היום-יום. האם מבין? לא שינן כמו תוכי. הנה דוגמה לשאלה ממבחן פיזה. כ-80% מהתלמידים הפינים ידעו לענות עליה, אבל רק כ-20% מהתלמידים הישראלים ידעו את הפתרון. רכשתם בית על שטח עגול. כמה מטרים גדר צריך לקנות כדי להקיף את כל השטח הזה? התלמיד הישראלי למד את הנוסחה. היקף שווה לפאי כפול R, שזה הרדיוס, כפול 2. התלמיד הפיני הבין איך הגיעו לנוסחה וגם התנסה בזה בעצמו. הוא לקח חוטים ופשוט פרס אותם לאורך העיגולים. אוקיי? ככה. אחר כך מדד את החוט. וראה שהיחס בין הרדיוס לבין היקף העיגול, ולא חשוב מה גודל העיגול, הוא תמיד אותו יחס. והיחס הזה קוראים לו פאי, ופאי שווה ל-3.14 בערך. שאלת ההמשך במבחן פיזה היא זו שהכשילה את רוב התלמידים הישראלים. כאן התלמידים התבקשו לקנות גדר לשטח אסימטרי, שזו צורתו. נו, כמה גדר קונים? מה ההיקף שלו? התלמידים הפינים ידעו את התשובה. לוקחים חוט, זה מה שהם למדו בשיעור, ושמים לאורך השטח כך, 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 ואחר כך מודדים את החוט. יודעים כמה גדר לקנות. זה ההבדל בין לשנן לבין להבין. התוצאות של מבחני פיזה מצביעות על כך שרוב התלמידים בפינלנד הם מה שאנחנו בישראל נגדיר מוצלחים, והפערים ביניהם קטנים יחסית. איך עושים את זה? לנה מגיעה עם יוהו בן הארבע למה שמכונה כאן פרסקול. חינוך החובה בפינלנד מתחיל אמנם בגיל 7,
אבל גם לזעתותים מעניקה המדינה חינוך טרום חובה. ילדים גמישים, זה מה שאנחנו צריכים פה. חינוך פה הוא חינם מגן הילדים ועד לסיום התואר באוניברסיטה. אבל השנים הראשונות לא מוקדשות ללימודי קריאה או הכנות לבית הספר, ודווקא לחיזוק הביטחון העצמי של הילדים ולפיתוח כישורים חברתיים. כבר בשלב מוקדם זה, עוד לפני היסודי, מפעילה המערכת הפינית את המכשיר העיקרי שהפך אותה למערכת החינוך הטובה בעולם. מערך החינוך המיוחד. בפינלנד, ההצלחה לא נמדדת במנצחים ומפסידים, בתלמידים טובים או גרועים, אלא בכך שכולם יגיעו להישגים, לא משאירים אף אחד מאחור. לשם כך, מסדו מערך סיוע עצום לכל תלמיד שמתקשה, ומערך גילוי מוקדם לאיתורו. Ja yksi paikka on täällä tämä hyppyruudukko. Eli hypit yhtä monta kertaa, mitä näyttää toi numeromerkki tuossa ruudussa. We believe in early identification of problems. So we want to tackle the problems before they get too big. זה בעצם לב ההצלחה של השיטה הפינית. יש כיתה, 13 ילדים, חמישה או שישה, כמו שאתם רואים פה, יש להם בעיות עכשיו. הם לא מפגרים, הם לא מטומטמים. יש למשל ילד שיש לו בעיה חברתית. ואז דרך המתמטיקה מלמדים אותו לעבוד עם עוד בן זוג. ואז לא נוצרות לו בעיות נוספות. והוא נמשיך. וילד אחר, שזהו שהוא קצת מתקשה, מיד הוא כאן, ואף אחד, זה רגיל. מחצית מהתלמידים בפינלנד עוברים דרך מה שנקרא חינוך מיוחד. ובעצם זה כיתות קטנות, מ2-3 מורות, שלא נותנות לך לפתח פערים עצומים בידע ולהיקשה. מנת שלא תיווצר סטיגמה לחינוך המיוחד, גם התלמידים המצטיינים נשלחים לקבוצת תגבור, מה שהופך את החינוך המיוחד לממש לא מיוחד. ועד שיטות ההוראה הייחודיות שפותחו בפינלנד. מה שעושים כאן, זה לוקחים מספר של חיות מפלסטיק, לא חשוב, ושמים אותם בתוך שקית. והרעיון הוא לנסות להרגיש, להרגיש כמה יש, כמה יש, ואז לכתוב את המספר של מספר החיות שיש כאן. במקרה הזה 3. אוקיי, ואז לכתוב אותו כאן. למה זה חשוב? כי מתמטיקה זה עניין נורא מופשט, ולעומת זאת שאתה מרגיש, אתה יותר קל לך. הנה. They do plans in autumn for each student. And if you have studying problems, like lots of tests nowadays, and it is very important because it makes them stronger, the kids. Mm. Otherwise, they could feel that they are stupid. הקש שסבר את הגב של הגמל. אצלנו במערכת החינוך הישראלי. זה אומר, יש לו קצת בעיות קשב וריכוז. ושלחו אותנו לפסיכולוג. כולם מכירים את הסיפור, פסיכולוג מאבחן, מאוחד, משלמים הרבה כסף, הגעתי עם האבחון לבית ספר, הנה האבחון, מה אתם עכשיו נותנים? והתשובה הייתה, אנחנו לא נותנים שום דבר. לא מחפשים פה בכיתה את הגאונים. בניגוד לישראל, שהמורה רץ עם הנושא, הנושא תמיד קדימה, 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 פה המורה עוצר ודואג שכולם יישרו קו. כל הזמן הוא עוצר ודואג שכולם יישרו קו. שאף אחד לא נשאר מאחור. אף אחד לא נשאר מאחור. התלמידים מקבלים המון ביטחון מזה. מערך התמיכה הזה ילווה את התלמיד הפיני בכל שנותיו. גם כשמדובר בכיתה רגילה, לא ילדים, בעיות, עניינים, שום דבר. שתי מורות על 15 תלמידים. אחת מעבירה את החומר, השנייה בודק כל אחד שהוא הבין. כל אחד. תסתכל מה זה. כל מורה ליד תלמיד, כל אחד צריך להבין. לא מוותרים על אף אחד. חזרנו ואנחנו עולים כיתה בבתי הספר התיכוניים בפינלנד. החינוך בישראל וכמעט בכל ארצות המערב בנוי קודם כל סביב המושג של הצלחה ותחרות. תלמיד מתחרה בתלמיד, באיזה בית ספר יותר מוצלח מהשני, ובפינלנד
there is no competition, to be honest. So the competition, the first time Finnish children encounter competition in their educational life is when they apply to upper secondary education. Competition, no. The competition is with yourself. That's the ideology, not with the other children, not between the schools. ביקרנו בלימודי תום חובה, ראינו בית ספר יסודי, בגיל 16 הולכים הפינים לתיכון. בואו ונציץ לרגע מה קורה שם. זה לא חזון אחרית הימים, זו בחורה שלומדת להיות חשמלאית. כאן אנחנו נמצאים במעבדה של בית ספר מקצועי, שבו אנשים לומדים להיות חשמלאים, אבל מקצועיים ואמיתיים. הנה, למשל, אלה מרכיבים תנור, האחרים מרכיבים מערכת חשמלית לבית, לומדים את המקצוע. בכל מערכות החינוך בעולם מלמדים את התלמידים איך לעבור את הבחינות לאוניברסיטה. בפינלנד הבינו שהיום תואר באוניברסיטה לא תמיד בהכרח עוזר לך, לעומת זאת, מקצוע בחיים עוזר מאוד. למעלה מ-40% ממסיימים בית הספר היסודי בפינלנד בגיל 16 בוחרים ללמוד בבית ספר מקצועי. היתר פונים לתיכון שבו המסלול יותר אקדמי, שיכשיר אותם לאוניברסיטה. בכל מקרה, המסלולים גמישים וניתן להמשיך ללימודים אקדמיים גם אחרי התיכון המקצועי. יונתן ועומר בחרו לרכוש מקצוע. פה אתה יכול להתקדם לאיפה שאתה רוצה. אתה מתחיל מצילום, אתה יכול לגמור כאמן לכל דבר, לעשות מה שאתה רוצה. אז מה אתה לומד? בנייה. מה זה אומר? אני בונה בניינים. אין בזה משהו אחר. זאת אומרת, אם היית בארץ, אתה חושב שמה, זה לא היה קורה לך? לא. לא חושב שהייתי מצלם בכלל. אני חושב שהייתי הולך לתיכון כמו כל החברים שלי. לדעתי, לא הייתי מצליח כל כך טוב, אני קצת, יש לי בעיות של קשב וריכוז. No niin, sitten on jo meidän aika ottaa syötävää, eli meillä on tää riisipuuraa ja... No niin, ja siitä otetaan se. Onko kuuma? Taitaa maistua aika hyvin, kun noin syöt. Niin. גם וילהמי, אח של חנה, הוא תלמיד בבית ספר מקצועי. הוא לומד ציוד, אבל חולם להיות קבאי. Eli tämä on osa mun opiskelujaksoa, eli lähiöitäksi opiskelen. Ja me tehdään siinä paljon erilaista, että oltiin päiväkodissa. Ja nyt meillä on tämä vanhuspuoli, eli käydään tämmöisissä harjoittelualuissa opiskelemassa ihan. Ja, eli opiskelen lähiöitäksi sen takia, että mä saan sitä kautta pisteitä tänne palomieskouluun. Ulkona kun on ollut ja nähnyt vaikka paloauton, niin miettinyt, että tonne mä haluun isona. Siistiä hommaa ja mä haluun auttaa ihmisiä. Se on se, minkä takia palomies. Did your family encourage you? I mean, your father is a doctor. Yeah. Didn't want you to be a doctor too? No. My father always said to me, you do what you want. You can, if you wanna be a doctor, is it okay? But if you don't want, no problem. כשמבקשים מן הפינים למנות רק סיבה אחת, מרכזית, להצלחה שלהם, התשובה השגורה תהיה המורה. כבר נאמר שבית הספר לא יכול להיות טוב יותר מאיכות מוריו, ובפינלנד יש מורים מצוינים. There's lots of competition in order to become a teacher in Finland. Only less than 10% of the applicants can be accepted to the teaching profession. בעוד שבישראל לרוב המורים יגיעו מהשליש התחתון של בוגרי האוניברסיטה, וחלק מהם בכלל לא נדרש לתואר אקדמי, הרי שהמורים בפינלנד נדרשים קודם כל לתואר שני, ורובם יגיעו מהעשירון העליון של בוגרי האוניברסיטה, כמו רופאים, כמו עורכי דין. הטובים להוראה. If you want to be a good teacher, you want to teach, that's the main thing. And I think the most important thing is that actually
You love what you are doing. You love to teach the children. That's not fair that you hate to teach children. I've just visited in one country. I saw the teachers. Actually, they said, I hate to do this. So why you are teacher? מחקר שנעשה לאחרונה מצא כי רבע מהמורים בישראל מצטערים שבחרו במקצוע. Teacher training for subject teachers lasts for a year before they can enter the teacher training program. And so initially they start with theory, then they come to us, they meet their mentor teachers and they get to see the classrooms. And then there's a period during which they teach in pairs. And so it's kind of a wave back and forth between coming to get the practical side at the school and then going back to gain some more information regarding theory. רוב הפקולטות לחינוך מנהלות בתי ספר משלהן המשמשים בסיס הדרכה למורים. זה מבטיח שהניסיון המעשי שנצבר בבית הספר משמש את פרחי ההוראה. צפיתי בשיעור בו סטודנטית להוראת אנגלית מעבירה את השיעור, בעוד המורה המנוסה משקיפה עליה. מיד יגיע המשוב. For this lesson, I'd like you to remember one more thing that before giving any material to them, you should give clear advice. Yes. Yeah, that's right. I'm going to work very hard on that with the letter exercise. I think this is the main character of a teacher, that it's part of the intellectual elite. When you look at the literature, I look at the history, I look at the tradition of any country in the world, teachers are appreciated. In Finland, we have been able to preserve these, I call it virtuous circles around teaching. We are scarce in resources in this country, and education is the one that we have been able to keep as a top priority. תהליך המיון של המורים כבר היינו קפדני. ההכשרה מעולה, התפקיד מוערך, והשכר שלהם הוגן מאוד. ואז, כשהם הופכים להיות מורים בבית הספר, נופלת בחלקם גם האחריות. בניגוד לישראל, במשרד החינוך מכתיב כיצד יש ללמד, בפינלנד המערכת רק מציבה את היעד. מה תלמיד צריך לדעת? המורים הם שקובעים את הדרך. הם גם מפתחים את תוכניות הלימוד. Kyllä. Esimerkiksi se, että on 15 minuuttia varattu aikaa per luokkaa, mulla on 7 keissiä, niin siis kaikki tietää, että 7 keissiä voi käydä suoraan. We have a national curriculum, and it says you very strictly what you have to teach children. But it's very openness, and it gives me free time to do whatever I want to do in my classroom, actually. מה שקורה כאן עכשיו מבטא במידה רבה את האופי של המערכת הפינית. זאת אומרת, זאת ישיבה שדנה בעתיד בית הספר בסוגיות כבדות משקל. יושבים כמה וכמה צוותי מורים, כל אחד דן ומציע הצעות, אבל מה שקורה זה שלא מכתיבים מלמעלה. הדברים באים מלמטה, מהמורים, מבית הספר, לא משרד החינוך מכתיב למנהל והמנהל מכתיב למורים, המנהל יושב פה ועושה מה שכולם עושים. זהו. When I trained as a teacher 30 years ago, I was told that this is the theory, this is the method that you use, and look, the old one was how stupid people could be using that old methodology. Now what we do is that we give the teacher students the information on all the pedagogics, all the methodologies available, and we encourage them to form their own theories, their own working theories. So the administration is not seen as somebody who gives orders. We just give guidelines and then we leave the people to it. So we do it together. לא הכל מופלא בפינלנד. שיעור המתאבדים פה גבוה, מספר השיכורים שאתה נתקל בהם ברחוב ממש לא נעים. אבל לצד אלה, ההישגים של המדינה הקטנה, 5.5 מיליון תושבים בסך הכל, בלי משאבי טבע, מרשימים. רוב הישראלים שמעו על נוקיה. זה אכן תאגיד בינלאומי גדול, שהוביל הרבה שנים בטכנולוגיית הסוללה. מה שאנחנו פחות יודעים, זה שהאום הגדיר את פינלנד כמדינה מספר אחד בהישגים טכנולוגיים. וזה לא קורה סתם. מערכת החינוך האפקטיבית היא גם הסיבה הישירה לכלכלה הפורחת של המדינה, גם לעובדה שפינלנד היא אחת המדינות הכי פחות מושחתות בעולם. אבל אני התפעלתי במיוחד מהערכים. What is the vision that you set for your children? I mean,
What do you think they will be when they will grow up? Oh. What occupation, what family? Oh, my God, two difficult questions, because I wish that they will find a way to be how they are. We don't need to think about occupation. I wish they find it themselves from the heart. כאלה הם הפינים. אין הבדל בין החשמלאי לאורחת הדין, המרוץ אחרי ההצלחה לא מוציא אותם מדעתם, אין שואוף. לרוב הפינים יש בית וכסף לחופשה שנתי. אין פערים גדולים בין עשירים לעניים. זו תוצאה של מערכת חינוך שוויונית. The basic and most important principle of education in Finland is equity and equality. Every citizen, regardless of age, parents, level of income, where they live, must have the same rights to education. But equity means that they still get the same high quality teachers, high quality education, even if they live in the very remote areas. Suomalaisessa yhteiskunnassa tämmöinen lähtökohta on se, että kansalaiset luottaa yhteiskunnallisiin toimijoihin, viranomaisiin, että heiltä saa tasavertaisen ja oikeudenmukaisen kohtelun. Ja meillä peruskoulussa tämä tarkoittaa sitä, että jokainen vanhempi luottaa siihen, että suomalainen peruskoulu pyrkii antamaan mahdollisimman tasa-arvoisen ja laadukkaan koulutuksen jokaiselle lapselle. בטח אתם חושבים לעצמכם עכשיו, טוב, זה לא חוכמה, יש להם המון כסף. אבל מהמחקרים עולה שאין להישגים בחינוך קשר ישיר להשקעה בו. יש לא מעט מדינות בעולם שמשקיעות הרבה יותר מפינדן בחינוך ומצליחות פחות. למשל, ישראל משקיעה כ-8% מהתוצר שלה בחינוך, ארצות הברית כ-7%, ופינלנד רק 6.5%. רק שאצלנו יש הרבה יותר ילדים במערכת. אישה פינית יולדת 1.8 ילדים בממוצע, לעומת 3 זאטוטים שיוולדו בישראל. אז מה עושים? ניצול יותר נכון של המשאבים. בפינלנד, למשל, אין מפקחים, סעיף שאצלנו זולל עשרות מיליונים בכל שנה. בקיצור, פחות אדמיניסטרציה, פחות שעות לימוד ופחות מקצועות, יאפשרו יותר זמן הוראה ויותר השקעה בכל תלמיד. We provide all kids in this country with the same type of opportunity to live up with his or her dreams. And I think that many people all around the world think the same way, but they have not made the notion yet how to actually implement these ideas on the grassroots level, on the student level, on the school level. חלק מההישגים הם עניין תרבותי, ולא נוכל לייבא אותם מפינלנד. אבל אפשר בכל זאת לאמץ את הדרך בהם בוחרים ומכשירים מורים, מה שמעלה את קרנם בציבור ומשפר את התוצאות. אפשר וצריך לייבא את תכני הלימוד ושיטות הלימוד החדשניות שמבוססות על מחקר, וכן, לחכות את המערכת שמניחה שהתלמידים הטובים יצליחו בין כה וכה, ואת עגלת החינוך יש לדחוף מאחור מצד המתקשים. וגם, פחות לחץ להישגים. פחות, כבר אמרנו, זה יותר. תודה גדולה לטל גרנות שהשתתפה בהכנת הכתבה. מיקי, מה שהרי יושב לכולנו בראש זה האם זה אפשרי פה. בסוף בסוף, פינלנד היא מדינה הומוגנית יחסית, ישראל יש בה אוכלוסיות חרדיות, ערביות, בעייתיות במידה רבה למדידה באמצעות החינוך המערבי. פינלנד היא מדינה צנועה עם פערי שכר קטנים יחסית. אנחנו מדינה עם פערי השכר הכי גדולים בעולם המערבי, שצניעות כבר היא מידה כמעט מגונה. האם אנחנו יכולים לאמץ משהו מהמודל שלהם? תשמע, נכון שחלק מהדברים הם עניין תרבותי, אבל חלק הם באמת עניין פרקטי שאפשר לעשות. קודם כל, זאת אומרת, אם אתה מנטרל את ההישגיות המטורפת הזאת ממערכת החינוך הישראלית, כבר אתה מגיע להישגים, כי הרי שר החינוך נמדד בזה שכמה בזמן כהונתו ישראל עלתה מאיזה מקום לאיזה דירוג. והתחרות המטורפת הזאת וההישגיות מכשילה את המערכת. אבל אתה חושב שאפשר בבית ספר ישראלי בלי הישגיות, בלי תחרות, בלי מבחנים, זה אפשרי באמת? זה חלק מחברה הרי, בתי הספר לא חיים באיזה קוסמוס משל עצמם. נכון, אבל זאת שאלת ביצה ותרנגולת, אתה יודע, אם אתה שם מערכת חינוך טובה והיא משפיעה על ערכי החברה, אז אחר כך זה מקרין חזרה, כמובן. אבל חלק מהבעייתיות זה ברפורמות שנעשו אצלנו, עוז לתמורה ואופק חדש. המטרה הייתה טובה, והכוונות באמת טובות, אני לא בטוח שישיגו אותם. מהטעם הפשוט שאצלנו באמת הבעיה זה המורים ואיכותם. עכשיו, על ידי תוספת שעות ותוספת שכר, אתה לא הופך מורה רע למורה טוב.
חלק ניכר מהרפורמות האלה היה צריך לעשות כמו בפינדלנד. זאת אומרת, בואו נכניס אנשים טובים למערכת, ואת עיקר המשאבים נשקיע באלה שיבואו ולא באלה שקיימים במערכת. תראה, אני חייב להגיד לך, קראתי קצת מספרו, את רובו של פסי סלברג, זה הכהן הגדול של החינוך הפיני, שאתה הפנית אותי לספרו, שהפך להיות גם רב מחר. אגב, הוא כותב שם דבר מאוד מדהים, שאת הלימוד הזה בקבוצות, שאתה כל כך משבח, הוא לקח מאיזה מדינה שכוחה במזרח התיכון, מאיתנו, מישראל. עכשיו, גם אני בתחושה שכל הרפורמות האלה יעשו שינוי קטן פה, שינוי קטן שם, אני חושב שהן נכונות בכיוון הכללי, הם לא יעשו את השינוי הדרמטי. מה יכול לעשות שינוי דרמטי? השינוי הדרמטי הוא קודם כל להוציא את הפוליטיקאים מהחינוך. די, גם זה, מה נשאיר להם? תשמע, מוציאים אותם מהתקשורת, מוציאים אותם בכלכלה, מוציאים אותם עכשיו מהחינוך? מהתקשורת זה לא מדויק, אבל נעזוב את זה, זה נושא אחר. מדברים, אבל פשוט תקשורת. המדינות שמצליחות בעולם זה אלה שפוליטיקאים הכי פחות מצליחים להשפיע עליהם. יש להם מועצות חינוך, יושבים שם אנשים מקצועיים, והפוליטיקאים לא מעורבים, וזה עובד, אין מה לעשות. מועצת חינוך היא הכרחית. אוקיי, תודה רבה מיקי על הסיור ועל